עכשיו שווה בדיקה. הפעם מנחם הורוביץ יצא לחפש שטיח לקראת החורף, ובדק אילו דגמים ממתינים בחנויות, וגם איך תוכלו לחדש ולנקות את השטיח שכבר יש לכם בבית. שלום לכם, בשנים האחרונות נראה שהייתה ירידה מסוימת בתחום השטיחים. מה קורה עכשיו? תישארו איתי. מנחם, כמה זמן לא ניקית את השטיח? חבוד שלי, אני כל שישי, אני עושה שואב. שואב אבק, אבל אתה צריך פעם בשנה לפחות לשלוח אותו לניקוי מקצועי. מה ההבדל בין ניקוי מקצועי לניקוי הורוביץ ביבש? יפה. הניקוי הידני של הורוביץ רק מתחזק את השטיח, אוקיי? יפה, נו. עכשיו, אבל אתה לא מצליח בניקוי הידני שלך להוציא את קרנית אבק הבית, את הלכלוך, את כל הבקטריות שנמצאות בתוך השטיח. מנחם, השטיח שלך כרגע נכנס למכונת השטיפה. הוא מקבל הזרקה של מים וסבון מיוחדים, 12 מברשות מקציפות אותו שתי וערב, והוא גם נשטף בלחץ במים נקיים בסוף התהליך. לאחר מכן הוא נסחט. חברים יקרים, השטיחים לאחר הפוגה קצרה שוב חזרו לעולמנו. מדובר בפריט עיצובי משמעותי שגם מעצבים בינלאומיים מייחדים לו תשומת לב.